בעת שהממשלה והרשויות מזניחות את מבקשי המקלט, יש אנשים שלוקחים יוזמה ומנסים להקל במעט על מצבם. מרק לוינסקי הינה יוזמה של תושבים היוצאים לגן לוינסקי בתל אביב עם מרק ביתי חם, שמיכות ושקי שינה כדי להסביע ולחמם מעט את חסרי קורת הגג. אנשים רעבים, אז באופן טבעי נותנים להם לאכול. המדינה לא דואגת, המדינה לא יוצרת שום מדיניות. זה לא בטח שלא התפקיד של האזרחים להכיל פליטים. זה מין מצב של מחדל שהתוצאה שלו היא פה. זה הסיר של המרק שלי. זה הסיר הכי גדול שקניתי בחיים. קניתי אותו היום בצהריים, כי עברתי פה במקרה אחרי העבודה וראיתי תור, מה זה ארוך של אנשים? תור שאין כאלה תורים בארץ. תור, אנשים עומדים אחד אחרי השני בשקט מופתי. חשבתי שיש פה אנשים רעבים וחשבתי להביא אוכל, חשבתי שיבואו 20-30 איש ו... שזה הצורך, אבל כשראיתי את הכמות של האנשים שפשוט רוצים פרוסת לחם ואוכל הכי פשוט, אז קניתי לי סיר חדש. זה מה שיצא לי מהיום הזה. זה חורף קר ויש פה ריכוז של אנשים והם רעבים ואני מביאה סיר מרק, מה... זה לא כזה קשה ואני חושבת שעוד אנשים צריכים להגיע. מחמם את הלב. ניתן להגיע בצורה עצמאית לגן לוינסקי ולהעביר מרק, פסטה ושאר תבשילים חמים. פרטים ניתן למצוא בעמוד הפייסבוק מרק לוינסקי או במייל soup4lewinsky@gmail.com.